120 שניות על נגישות ישראל. בישראל חיים כיום כמיליון וחצי אנשים עם מוגבלות. בין עם מוגבלות פיזית, חושית, שכלית, התפתחותית או נפשית, בין עם ילדה ובין עם כתוצאה ממחלה או תאונה, אחד מכל חמישה אנשים במדינה הינו אדם עם מוגבלות. מה שאומר שכל אחד מאיתנו מכיר או עלול יום אחד חלילה לחיות עם מוגבלות. עמותת נגישות ישראל פועלת משנת 1999 לקידום הנגישות. זאת בכדי לאפשר לכל אותם אנשים עם מוגבלות ובני משפחתם להשתלב בחברה באופן מלא ואמיתי, בשוויון, בזכות, בכבוד ובעצמאות מרבית. עמותת נגישות ישראל הינה מלכר הפועל בתקינות, בשקיפות ומקצועיות. העמותה מקדמת הטמעת נגישות בארגונים, הגברת המודעות לנגישות בקרב מקבלי החלטות והאוכלוסייה בכלל, פורטל מידע מגזיני ומקצועי בנושא נגישות, חקיקה וטיפול משפטי בתלונות, הנגשת אתרי אינטרנט, הנגשת אתרי טבע וטיולים, ואף ארגוני מתנדבים בגליל העליון והמערבי ובאילת. בתחום המקצועי, העמותה מבוססת על ניסיון רב שנצבר לאורך השנים, יוזמת תקנות וניירות עמדה, מפעילה מרכז הכשרה ללימודי נגישות ומרכז להמרת פורמטים, ומעל הכל, מיישמת מודל הטמעת הנגשה ייחודי לארגונים ועסקים גדולים. במודל זה, הארגון זוכה לכל השירותים הנדרשים להנגשה יעילה וחסכונית ולהטמעת הנגישות ב-DNA הארגוני במקום אחד. במקביל, שוקדת העמותה על הגברת המודעות וכן פעילויות מגוונות במערך החינוך בכדי ללמד את הדורות הצעירים שנגישות הינה הכרח חברתי. התוצאה, שיפור בנגישות המביא לשיפור באיכות חייהם של מיליון וחצי אנשים עם מוגבלות החיים בישראל. מיליון וחצי אנשים הנהנים מיכולת הולכת וגדלה ללמוד, לעבוד, לבלות, לטייל ולקנות כשווים בין שווים. כי לכולנו מגיע להגיע. נגישות שווה רגישות. נגישות ישראל.